האדם הזה זכה בלוטו בהרבה מאוד כסף, אבל אתם לא תאמינו מה הוא עשה אחרי זה. אתם תהיו פשוט בהלם. קורא לוי, סתם כל המשפחה ותעשו עוקר. תכירו את מייק. מייק היה, כמו שאנחנו קוראים לזה בשפתנו, מנחוס. הוא היה בן 35, פיתרו אותו לאחרונה מהעבודה, ואשתו בגדה בו עם החבר הכי טוב שלו. והמצב שלו היה כל כך גרוע עד שיום אחד הוא פשוט החליט לקבץ נדבות. אבל אז, באמצע שום מקום התמזל המזל שלו, ומישהו הביא לו 100 דולר. אבל עדיין הוא היה כל כך מבואס ועצבני שהוא פשוט בזבז את הכל לכרטיסי גירוד. ושבוע לאחר מכן הודיעו לו בטלפון שהוא זכה בכמעט 100 מיליון דולר. ואתם פשוט לא תאמינו מה הוא עשה אחר כך. חכו, הכל בחלק אחד. אני יודע שהתגעגעתם לזה, אז תחצו פה על הפלוס, תרפו למשפחה, בואו נגיע ל-300,000 עוקבים, בואו נעשה לו סרטון. כמובן שאף אחד לא ידע חוץ ממנו שהוא זכה, לא החברים ולא המשפחה. אז הוא הרים טלפון לכל החברים שלו וביקש מכל אחד 1,000 דולר. וכל החברים שלו והמשפחה אמרו שהם לא רוצים לעזור לו והוא לא ראה מהם שקל. ואז באותו יום מאוחר יותר הוא חייג עוד פעם לכל החברים והמשפחה והודיע להם שהוא זכה ב-100 מיליון דולר והוא לא יחלוק את זה עם אף אחד. כי כשהוא צריך אותם, אף אחד לא רצה לעזור לו. המוסר השכל כאן חברים, אל תשכחו את חברים שלכם בשעת צרה, כי מתישהו גם אתם תצטרכו אותם.